שלום וברכה. מעשה מסופר ביהודי שהיה סוחר באירופה באותם ימים, והוא שכר עגלון על מנת שיוביל את הסחורה שלו לשוק הגדול של העיר לייפציג. זה נחשב כשוק הכי גדול באותם ימים. והוא סיכם עם הבעל העגלה כזה דבר: אתה מביא אותי ללייפציג בזמן שקבענו. במידה ואתה לא מגיע בזמן, אתה משלם לי פיצויים. אתה תעשה כל מאמץ להגיע. אומר העגלון, אין שום בעיה. וכן העגלון הגיע בזמן, יצא לדרך, התחילו שלגים כבדים, הגלגל נשבר, הסוס מת לו, הוא לא הגיע. תברת אותו יהודי על פי ההסכם הכתוב ביניהם, שישלם לו את הנזקים מאחר שכאשר הוא הגיע לשוק, כבר לא היה שם אף אחד. אומר העגלון, מה פתאום? היה שלג, הסוס מת. יושבים אצל הרב, הרב בודק את ההסכם ביניהם, ההסכם אמר שכל מה שלא יהיה, העגלון חייב. ומחייב אותו. העגלון הכועס אומר לו, כבוד הרב, מאיפה לקחת את ההלכות האלה? אומר לו הרב, מהשולחן ערוך. ומאיפה השולחן ערוך? מהתורה. התורה? איזה תורה? רגע, סליחה כבוד הרב, מתי עם ישראל קיבלו את התורה? אומר לו הרב, בחודש סיוון. בחודש סיוון. חודש סיוון יש בחוץ שמש. אם אני הייתי מביא אותו בחודש סיוון, לא היה שום בעיה. נראה... אם התורה הייתה, היו נותנים את התורה בחודשי החורף, נראה אך, אז איך הם היו מתנהגים? כך צועק העגלון. כמובן שהעגלון הזה הוא בדיחה אחת גדולה. אבל הרבה פעמים אנחנו גם נראים ככה. הרבה פעמים בן אדם אומר, המצווה הזאת לא מתאימה לי, הדבר הזה זה כבר לא בשבילנו, אנחנו אנשים מודרניים, אנחנו אנשים מתקדמים. תורת השם היא לא דבר שניתן לשינוי, היא לא דבר שניתן להחלפה. היה רב שהיה מספר לבני הקהילה שלו על עיירה אחרת, ששם בני הקהילה התנדבו לתרום ספר תורה. וכל אחד ניסה מצידו לתת לספר תורה איזשהו דבר שיפה אותו ויעזור לו. והנה, היה תחרות בין אנשים. אנשים רקמו מעיל לספר התורה, והרב אמר שהאישה שתרקום את המעיל הכי יפה על פי צוות שופטים, היא תזכה שהמעיל שלה יאתר את הספר תורה. ואכן, אחת הנשים עשתה גלימה בגד לספר תורה, פרוכת מאוד מאוד יפה, וכולם החליטו פה אחד שהיא מתאימה לספר. ואז מביאים את הפרוכת הזו שעשו את הכיסוי לספר תורה, ומלבישים את זה לספר תורה. מי שיודע, בספר תורה אשכנזי יש ממש כיסוי שמתלבש על הספר מבד, ורואים שעשתה איזה קצר ב-20 סנטימטר מהאורך של הספר. כולם מבינים שהאישה הזאת הפסידה בתחרות, אבל היא לא אמרה נואש. היא אמרה, רגע, מה הבעיה? בוא נקצר קצת את הספר תורה. שמשמור ויציל, אמרו לרב. ספר תורה אנחנו לא חותכים. ספר תורה או תורת משה, תורת האלוקים, לא נוגעים בזה. תוציא בבקשה את הבגד שעשית, תעשי בגד חדש. כך היה אומר להם הרב, כל הטענות האלה, התורה ניתנה בחורף ולא בקיץ, נקצר את הספר תורה, הרעיון הוא אותו רעיון. התורה היא תורת אלוקים, התורה היא תורת חיים. גם אם משהו לא כך מסתדר לנו, אנחנו צריכים לשנות את עצמנו, אנחנו צריכים להתאמץ, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו ולהבין שהתורה דיברה לכל דור, לכל אדם, בכל מצב. כל מצב רוחני, כל מצב גשמי, כל מצב משפחתי, כל מצב. התורה מדברת גם אליך, גם אלייך. כעת זה הזמן כדי שנקיים אותה, כעת זה הזמן כדי שנדבק בה, כעת זה הזמן שנבין שהתורה מדברת גם אליי, גם אליך, גם אלייך. תנסו ותצליחו בסייעתא דשמיא.